לצופי התוכנית לינק TV שלום רב, כאן הכתב והשדרן הצבאי אסף וקנין מבאר שבע, בדיווח בעקבות האירועים האחרונים בדרום. כאמור, סבב הסלמה חדש לפנינו, הירי למעשה לדרום שוב התחדש. זה החל אמש בשעות הערב כאשר כוח צבאי של צה"ל סייר סמוך לאזור גדר המערכת. הכוח נפגע כתוצאה מפגיעה של טיל נ"ט, טיל שנורה על ידי מספר מחבלים פלסטינים חמושים שהיו באותה עת סמוך לגדר המערכת. כתוצאה מאותה פגיעה נפגעו 4 חיילי צה"ל שהועברו להמשך קבלת טיפול רפואי בבית החולים סורוקה בבאר שבע. אחד מהחיילים מוגדר כפצוע ראש, פצוע קשה. בעקבות התקרית החליטו בצה"ל להגיב בירי ממוקד לעבר מספר מטרות טרור ברצועת עזה. הארגונים הפלסטינים ובראשם חמאס, ועדות ההתנגדות והג'יהאד האסלאמי, החליטו להשיב בירי לעבר היישובים הישראלים, וביניהם אשדוד, גן יבנה, אשקלון וכמובן הירי היום לבאר שבע שיורט על ידי מערכת כיפת ברזל. הארגונים הפלסטינים טוענים, הארגונים הפלסטינים שלקחו את האחריות למעשה על הירי הם הג'יהאד האסלאמי, שטוען שמי שאחראית על סבב ההסלמה הנוכחי ומי שאחראית מתי הוא ייגמר זוהי ישראל ולא הם. הארגון טוען שישראל היא זו שהחלה את הסבב והיא זו שגרמה לו להתחיל, והם טוענים שיש להם הפתעות נוספות לישראל בהמשך במידה ויהיו התפתחויות נוספות ברצועת עזה והתקיפה האווירית תימשך. בגבול הצפון שוב תקרית נוספת כאשר פצצת מרגמה נפלה סמוך ליישוב ישראלי באזור בשטח ישראלי. בצה"ל החליטו להשיב בירי הזרה בתותחים לעבר אותו מקור ירי. בצה"ל הוסיפו, אהוד ברק הוסיף כי ישראל לא תסבול עוד ירי נוסף מכיוון סוריה ותבחון כל אפשרות לתקיפה גם אם זה בתוך שטח סוריה. עד כאן העדכון, תודה לכם.